שתי משרות דומות לשני ארגונים שונים. מה אתם עושים? מתאימים את הקורות חיים או שולחים את אותו קורות חיים? אז אני מקווה שאתם מתאימים את הקורות חיים שלכם. וכן, לכל חיפוש עבודה, לכל תהליך, יש לנו הרבה קורות חיים. אין לנו רק מסמך אחד, יש לנו כמה. אז חשוב מאוד שפעם הבאה שאתם שולחים קורות חיים, תעצרו רגע, אל תשלפו את הקובץ הידוע והמוכר שלכם, תעשו לו התאמות. גם יכול להיות שמי שמסנן את הקורות חיים שלכם זה לא בן אדם, אלא רובוט, בוטים, שהם בעצם עובדים על הסינון, ולכן חשוב מאוד שיהיו מילות מפתח. גם יכול להיות שמספיק ששיניתם משפט אחד, זה משנה את כל התמונה למגייסת, ודווקא אתכם היא תרצה לקחת. וגם יכול להיות שבזכות אותו משפט ששיניתם, אפילו מילה, יכול להיות שזה ימשוך את תשומת הלב של המנהל המגייס. אז אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם למה שווה תמיד להתאים לכל משרה שאני שולחת קורות חיים מההתחלה. גם אם זה דורש מאיתנו עוד מאמצים. כי הרי אנחנו יודעים שחיפוש עבודה זאת עבודה בפני עצמה. אז קדימה להתאים כל קורות חיים למשרה הספציפית. שיהיה המון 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 בהצלחה.